אני אגיד שמחר תהיה אינם הטובות מכולם עמוקים מבי המוסדות שאינם מובנים לי שאולי לא אבין לא אבין מעולם לא בכל הדרכים שרציתי ללכת הלכתי בדרכים שהלכתי ראיתי בלילה לא פעם אחת בעצבות מעלה כל שמחה כל שמחה שרמחתי וביקשתי דבר דבר שעבר לאו ניצני, צריה זרדן, צופי אסון, יושי סבן!